בכפר קטן באירלנד, מוקף גבעות ירוקות ורוח קרירה, חי נער בשם ליאם. הוא היה טוב לב, אבל היה לו דבר אחד שלא הצליח לשלוט בו. הכעס. כל דבר קטן היה מצית בו אש. הערה של חבר, בדיחה לא במקום, טעות של אחיו. אביו של ליאם ראה את זה. הוא אהב את בנו, אבל ידע שהאש הזאת, אם לא ילמד לשלוט בה, היא תשרוף את חייו. אז יום אחד, לקח אותו אביו אל החצר האחורית. הייתה שם גדר עץ ישנה וארוכה. עליה לוחות עץ עבים שהחזיקו מעמד עשרות שנים. האב החזיק בידו קופסה מלאה מסמרים ופטיש. ליאם, הוא אמר בקול שקט, מהיום, כל פעם שאתה מאבד את העשתונות וצועק על מישהו, אתה יוצא לכאן ודופק מסמר אחד בגדר. ליאם צחק, דופק מסמר בגדר? זה כל העונש? יום אחד אתה תבין, ענה לו האב. וכך התחילו ימיו של ליאם להשתנות. כשהתרגז על אחיו, הוסיף מסמר. כשצעק על חבר, הוסיף עוד מסמר. כשענתה לו אמו והוא התפרץ, הוא הוסיף מסמר נוסף. בהתחלה, ליאם אפילו נהנה. זה הרגיש לו כאילו הוא מוציא את הכעס דרך הפטיש. אבל אחרי כמה שבועות, על הגדר היו עשרות מסמרים. חלקם עקומים, חלקם עמוקים. כולם תוצאה של רגעי עיבוד שליטה. ליאם הביט בתוצאה והתבייש. יום אחד ניגש אליו אביו ואמר, עכשיו מגיע החלק השני. אני רוצה שתתנצל בפני כל האנשים שפגעת. בכל פעם שאתה מתנצל בפני מישהו, אתה חוזר לכאן ומוציא מסמר אחד. ליאם בלע רוק. התנצלות הייתה קשה לו יותר מכעס, אבל הוא ידע שאין לו דרך אחרת, הוא מכבד את אביו. אז יום אחרי יום, הוא הלך אל כל אדם שפגע בו. לחבר שהעליב, לאחות שהוא הפחיד, לשכן שעליו צעק שדלתו חרקה. הוא התנצל, פעם אחר פעם, בגמגום, באומץ, לעתים אפילו עם דמעות. בכל פעם שחזר מההתנצלות, הוציא מסמר אחד מהגדר. בהתחלה זה היה משמח, המסמרים התמעטו, אבל אז הוא שם לב למשהו חדש. במקומם נותרו חורים, עשרות חורים קטנים בעץ, כמו פצעים שלא נרפאו. אחרי שהוציא את המסמר האחרון, אביו קרא לו אל הגדר. ליאם, הוא אמר, נגעת בהרבה לבבות בתקופה הזאת. צעקת, פגעת, אבל אז תיקנת. אבל תסתכל על הגדר. ליאם הביט, העץ היה מנוקב, חלש, מלא סימנים. המסמרים יצאו, אמר האב, אבל החורים נשארו. הוא הניח יד על כתפו ואמר, ככה זה גם עם מילים. אתה יכול להתנצל, והאדם אפילו יסלח, אבל משהו בלב שלו לא חוזר להיות מה שהיה. אמון שנשבר לא חוזר להיות חלק לגמרי. מילים שאמרנו מתוך כעס, אולי אצלנו הן נשכחות, אבל משאירות חור אצל מי ששמע אותן. לכן, לפני שמדברים, כדאי לחשוב אם נרצה לחיות עם הסימן שזה משאיר.